אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. ואני מאופרת, זה מוהנה. לצאת! לאן לצאת? כן. אז זהו, התחלנו את ההופעות. אז אחרי חזרות ארוכות של כמה חודשים למופעי חנוכה, הגיע הזמן. אני משתתפת במופע שקוראים לו Next Fest, שכולם באו מהרשת. אז זה מאוד מגניב. זה ממש כבוד בשבילי. אני תמיד חלמתי להיות על במה, לשחק על במה, לשיר, לרקוד, לעשות את כל הדברים האלה. זה חלום ילדות, ואני בחיים לא חשבתי שאי פעם אני אגיע לזה. אני פוחדת לעשות פדיחות על הבמה, כזה. רק שאני פתאום לא אשכח את המילים, לא אחליק עוד דברים כאלה, כי אתמול קרה שהחלקתי, היו כמה אנשים בקהל, כן, היה כזה סוג של הדמיה, ולא נורא, בקטנה, הם לא שמו לב, זה החליקה כזה, כזה חליק ולא כזה חליק. בוא נצא לדרך. אז אנחנו בדרך לחזרות גנרליות, היא מלא, אומייגאד, ולמופע ליאו שלנו פה, ויש לנו חזרה גנרלית אחרונה מול קהל, ואז ביום שבת המופע הגדול. הגענו! היום יום הולדת! תמיר! מזל טוב לתמיר ממנחוס! אז לפני שמתחילים את החזרות, אוכלים! יומי! כאילו היום זה מה שהולך למלא אותי. את רוצה להתחתן איתה? איזה חמוד. אומייגאד! טוב, אז זה המאחורי הקלעים שלנו, כרגע אין פה אף אחד. הנה, שלום חמודי אורן, אורן, אנארס. איך אומרים את השם? אורן. אורן, אורן. אני לא יודע, אבל... זה יותר יפה. אני לא יודעת בתור אורן. ומראה שנוכל לראות איך אנחנו נראים. עוד מעט הם יבלגנו הכל. תביאי. שם יש... יו, רגע, אני בבלוג של מיכל מסור? כן! כל הרגעים שלך רואים אותי? כן! תעשו לי פולו באינסטגרם, לישי שמואל. טוב, אז פה בעצם זה הטל בשק, כמו שאתם רואים, פה אנחנו מתלבשים בין כל מה שאתם רואים פה. תמיד כשראיתי הופעות, תהיתי לעצמי איך זה נראה מאחורי הבמה. אז זה בעצם חדר ענק. כמו שאתם רואים. פה זה ההלבשה, כל הבגדים, וואי, זה מבולגן ממש. מאתמול זה מבולגן, שתדעו לכם. כל הנקים של המדונות שלנו, גם לי יש. וכן, כל מיני ציוד, פופקורן. וכן, זאת הדלת, אוקיי. ופה בעצם זה הווילון שמאחורי הבמה. אז הנה, כשאנחנו יוצאים, אנחנו יוצאים מפה ולשם, אוי סורי, היי. והנה פה זה הבמה ומפה אנחנו יוצאים. הנה, קחו ספוילרים קצת למה שהולך להיות פה. איפה הבגדים שלי? אתמול זה היה מסודר יפה, היה רשום כל שם, מיכל מצוב, הנה לי היא. מאחורי הקלעים. אוקיי, אז היום יש לנו שתי הופעות בחיפה, ואימאלה, אני עכשיו על הבמה, ותראו את הקהל! כאילו אין עכשיו אף אחד, אבל אומייגאד, אימאלה זה מטורף! אז עכשיו אנחנו צריכים להתאפר ולהתלבש, יש לנו היום צילומים לוידאו, ושזה בעצם יופיע ב-VOD משהו. אומייגאד, היי, גוד מורנינג, אברוואן, איזה האפי מורנינג דאם! איזה אנרגיה זה על הבוקר! תראו, הכל כבר מוכן, כל התחפושות והבגדים שלנו. אני רעבה, מה יש לאכול? קבלו, יש חדר לרקדנים והלבשה, ויש חדר לטלנטים, ואז יש חדר רק לברלד. וואו! אשכרה היום מוכרים בהופעה את ה... פופ סוקט שלי, מה? בחיים לא חשבתי שזה יקרה. אני רוצה להתגבר.
מרים אותה לכתפיים שלי קוף. קודם כל, כל הכבוד על העבודה הקשה. תהליך. בשבועות האחרונים, זה לא היה קל, זה לא היה פשוט, אבל כל הכבוד לכם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מהעולם, אשר ניצלנו במצוותיו, וציוונו. סופגניות. אז ירדנו עכשיו מהופעה שנייה בחיפה, והיה לנו על הבמה שתי טעויות, לימבל ולי. רגע, מתי רוב? אנחנו מרגישות כל כך רע עם זה, כאילו ההופעה הראשונה הייתה מעולה ויצאה פצצה ועכשיו יצאה ואנחנו מבואסות. תגידי, אני יכול אולי את כל העוקבים שלך אליי? כך, בבקשה. תודה רבה. טוב, אז היום אנחנו הולכים לעשות את הוולוג הכי משוגע בעולם, אתגר אחר, אתם מוכנים? מעכשיו כל אחד צריך לקחת גוש ולאכול אותו. נשמה, נשמה, תחזיר לה את המצלמה, זה לא בית... תשאירי לו, תשאיר. אל תרביץ לו. בן בשם בן, כמה מקורי יש לך, גם כלב בשם כלב ואח בשם אחי. יובל הדביקה לי סליים לשיער, לפרוטוקול היא התחילה. סליחה, אני שמתי לך במקום שזה לא ידבק, ועכשיו אני צריכה או לגזור את השיער או פשוט לשטוף את זה במלא מלא מים. תראה, זה קצת כזה שיורד. לא, מה את עושה? תורס לי את השיער. מיכל, את רוצה שאני אעזור לך או לא? פשוט צריך לקלף את זה, זה יורד. דרמה קוראים, זה מה ש... יואו, לא, תקשיבי, זה מטורף. אני... יש לך מזל שאני אוהבת אותך. עכשיו היא נתה שאוהבת אותי, פעם ראשונה שאני נתה שאוהבת אותי. כן, אני רואה את מנומרת לך שאני אוהבת אותך. חצופה. אתם לא מבינים, אנחנו מופיעים באנגר בתל אביב. קבלו איך זה נראה. תראו איזה מטורף המקום הזה! מה זה? כל זה? סליים? הביאה לי חבילה של סליים. אומייגאד, גם לי. יואו, תראו כמה דברים לי הביאה לנו, מלא סליים. קיבלת סליים? לא יודע, אני לא מוצא קופסה שכתובה איפור לפני מופע. תראו כמה. טוב, חברים, אז אתם נמצאים בוולוג של מיכל מצור. מה זה? זה וולוג. וולוג, מה את... תראו. לפתע מיכל יפה, בדרך כלל היא לא, אבל עכשיו היא כן, תראו, וואו. כולם בפלאפונים, כולם ללא יוצא מן הכלל. פה בעצם אנחנו יכולים לראות מי על הבמה. תראו מה הביאו לנו למאחורי הקלעים. אני מתה. אומייגאד. יובל לא צריכה איפור, היא תמיד יפה. בכל מצב. יש כמה הערות אתמול. יש כמה הערות כדי ש... איך אומרים? איזה כיף זה הערות. מיכל, הקאט היא לא להפיל. בום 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 וזה זה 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 יום, דרך לקאט של הכלב, שיבאת את הכלב. לא, בום בום, הכל להפיל. האם את רוצה תקשיבי אחרי זה? תעשה את זה ביחד במדויה, בסדר? גם אם אני אראה את הביטים, תזכירי לי. אני רוצה לספר לכם את הפיקומים. אז עכשיו נבו, אבוטבול, הולך לעשות לי קסם. מי שלא יודע, הוא קוסם צעיר בן... אמן חושים, את כל הזמן מתבלבלת. אמן חושים. בן 14. בן 14. הוא נראה בן 10. בואי, בואי, בואי. כאילו, לא, תכי אחורה, רגיל. אוקיי. כאילו, יופי. טוב, סבבה. אני מיכל מצוב בגודל של מיכל הקטנה, כאילו, לא יכולה... אוקיי, תראי, רואים את החפסת קפים? אוקיי, כן. אני חייבתי בפנים משהו בשבילך. אוקיי. אני ידעתי שאת רציתי שאני אעשה לך משהו, וזה נמצא בפנים, הנבואה שלי. אז תראי, אני מניח את זה, אני מחזיק את זה כאן, בינתיים מה שאני רוצה, תחשבי על צבע, יש אדום ושחור בקפים. איזה צבע בא לך? אוקיי. להישאר איתו. שנייה. שלא תגידי. לא דיברנו לפני, אני לא מאמינה בקסמים בכלל, אמרתי לו שהוא לא יצליח לעשות את זה עליי. נכון, אבל
באמת, חשוב לי. כן, כן, לא, באמת. שכאילו... אז לחשוב על צבע? צבע שבו אנחנו הולכים להשתמש. אוקיי. או אדום או שחור. אוקיי. סבבה, אוקיי. תגידי לי. אדום. אדום. אוקיי, באדום. את רוצה לב או יהלום? לב. לב. תבחרי, יש לך 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, נסיך, מלכה ומלך. מה את רוצה? אוקיי, 8. 8 לב אדום? כן. למה דווקא 8 לב אדום? סתם קיבלתי? סתם. כן, סתם. תסתכלי. אין מצב. תראי, אני הכנתי פה משהו. תסתכלי על הידיים שלך. תסתכלי על הידיים. אני הכנתי פה משהו. בתוך הקלפים יש קלף אחד הפוך, את רואה את זה? אוקיי. תקחי אותו. זה בעיה שלי. מה, להראות למשלמה? כן. רגע. מה? רגע, לא, לא, אין מצב. אין מצב. אין מצב. שמונה לב אדום. אני לא מאמינה לך. זה שמונה לב אדום. לא, מה? יש לך קסם אחר, אני לא מאמינה לזה. בסדר, זה התפקיד שלי. זהו, זה הדבר, יש עוד דברים שאתה יודע? אני יודע המון דברים. נגיד, אם עכשיו אני רוצה לחשוב על... אתה יכול נגיד לזהות... סתם, איזשהו משהו שקרה לי בילדות, משהו, לא יודעת. אפשר? אז בואי. אז בגלל שאני לא מאמינה לנבו, הוא הולך לעשות לי עוד כסף. עוד הפעם אתה מאמינה לי? כן. אני עוד אוכיח לסוף, אוקיי. בואי נעשה משהו. אוקיי. תקחי את הטלפון שלך. אוקיי. כנסי לגוגל. טוב. עכשיו, תרימי את הטלפון שאני לא אוכל להסתכל, אוקיי? אני אוריד משקפיים כדי שלא יהיה השתקפות. אוקיי. תחפשי כל דבר שאת רוצה שיש לו תמונה. אוקיי. Okay. אוקיי? Okay, אבל שאני לא אוכל לדעת את זה. טוב. תעשי את זה. אוקיי. למצוא את התמונה? כן, תמצאי את התמונה, אני מסתובב. תראי את זה אפילו למצלמה, שלא יגידו שלא יודע. סבבה. באמת? רגע, שנייה, זה עולה. טוב, אוקיי. Okay. זה מה שבחרתי. אוקיי? Okay. כן. אין לי דרך לדעת, נכון? אני מסתובב. כן, okay, כן. Okay. תסתכלי עליי, תחשבי על זה. אני חושבת. אוקיי. זה לא משהו שאת אוהבת. תחשבי כמה אותיות יש במילה. שלוש אותיות, נכון? נכון. עם מלא. אני מרגיש שיש שם משהו שחוזר על עצמו קצת. נכון? יש עוד אחת שחוזרת על עצמה. כן, את חושבת על קאקי. מה? קאקי, תראי לי. מה? לא. רגע, מה? לא, נבו, אתה אמיתי? אין מצב. לא, אין מצב. יאללה, קקי. איך? חברים, אתם מזהים אותה? מי זאת? I'm not your toy, not your toy. הרקדנית הכי הכי טובה של נטע. קיבלתי נק מזונו. אומייגאד, איך אני מתלהבת מזה. אנחנו עוד שנייה עולים על הבמה. אני סופר לחוצה. אנחנו סופר לחוצות. תימנה. וואו, הלב שלי פועם, אני פוחדת לשכוח את המילים, אני מקווה שלא. כן, ממש. אמא, נכנס את הסרט? מעניינים. חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם שזה, מה זה כיף פה? אני אסתכל, מה זה כיף פה? באמת כיף. חברים, לא הראיתי לכם את האוטפיט שלי. זה מה שהיה מדהים. כן, היה מדהים. זה מה ש... תודה. זה מה שהסטייליסטית בחרה לי ללבוש. ככה כולנו מתואמות. הזמנתי אותה להופעה, איך היה? היה מהמם. אבל את האמת, נכון, היה גם... קוניצ'ווה. גדול? היה ענק, עונה, עונה. יאללה, בואי. טוב, אז קודם כל הכבוד לכם, יש לכם הופעה.
כתבת את מדי בהגזמה, אם אתם רוצים לראות עוד תוכן טוב מדהים כמו זה, תלחצו על הסאב כאן למטה לערוץ של מיכל מצוב, הערוץ הכי חתיך ביקום בפארק, כפול 729. היה פשוט מטורף לפגוש את כולכם, זה כזה כיף להיות על הבמה, גם מלחיץ, גם מרגש, וגם הגשמת חלום מטורפת שאני בחיים לא חשבתי שאני אגשים, והכל זה בזכותכם. תראו, כאילו כל המקומות האלה היו מלאים, ועכשיו זהו, זה נגמר, וזהו, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, אוהבת המון המון, ביי.